אז אין דבר כזה כולנו אלוהים, אז זה אחד. עכשיו, כשאתה חוזר לפה, אז מהצד שאתה מבדיל בין נפרדות לאחדות, אתה אומר יש אלוהים אחד, שכולנו זה אלוהים אחד. נכון. אבל כשאתה פה ואתה חוזר, אז אם אתה תסתכל על האנשים שפה, מנקודת המבט שפה, אז אתה לא תגיד כולנו אלוהים. אתה תגיד הכל אלוהים. זה אני בכבודי ובעצמי, האצבע הזאת זה אלוהים, אני זה אלוהים, זה לא אלוהים אחד כולנו, זה לא כאילו, אתה מבין? מה הבנת להסביר? זה חידוד מחודד. אני רוצה גם כן, זה היה סוג של גם כן שאלה, קודם כל, אני לא... רגע, לפני שאלה, מה אתה? לא, רגע, זה קשור, זה בלי, חשבתי על זה. שדוגמה, כשהוא אומר כולנו, הוא מניח... כולנו מתכוון כל מה שהוא חווה. כל מה שהוא חווה. עכשיו, אני אומר לעצמי... כל מה שהוא חווה. אני אומר לעצמי, כאילו, מה זה כולנו? אני לא יודע, יכול להיות ש... אני יכול להגיד רק על זה כאילו... לא, כולנו מתכוון כמה לשולחן. כולנו מתכוון כל מה שישנו. לא, בסדר, כל מה שישנו. אני לא יכול להגיד עליו באמת, כי אני יכול להגיד רק על החוויה שלי. למה? אבל אם אתה חווה שאתה אלוהים, כי יש, אם אתה חווה שאתה אלוהים, אז כל מה שפה זה אלוהים. לא, כרגע הוא עוד התפנות, הוא לא חווה. כרגע אני כשאני חוקר... אם אתה חווה שאתה אלוהים, זה אומר שחווית שהכל אלוהים. אי אפשר להגיד חוויתי שאני אלוהים ואני לא יודע מה לגבי השאר. רגע, אני מדבר על שאני חוקר את זה, אני קודם כל לא יודע מה הוא, יכול להיות שהוא רובוט, אני רובוט, זה רובוט, הכל רובוט. אתה תרשום את זה בדף, אני רוצה להתקרב. זה נושא נפרד, אנחנו לא פעם עוברים נושא. אז אתה לא רוצה, אני רק... היה עד יום משהו שלא דיברנו על אותו נושא, אבל תמיד על אותו נושא. טוב, אתה רצית... טוב, אני רוצה להמשיך. עכשיו תקשיב אותי על אחד את זה? כן. אז זאת אומרת, אם עכשיו אני, אם הייתי, עשיתי היפוך, ואני עמדתי באחדות וחזרתי, אז זאת אומרת, הכל זה אני. זאת אומרת... הכל זה אני הזה. כן. לא הכל זה אני שפה, הכל זה אני שפה. כן. אז עכשיו, שעכשיו אני פה, נכון? שאני עכשיו... אבל אם אתה חושב את זה, אז כבר זה לא אני יותר מזה. אם אתה היית מבין שהכל זה אני, אז אתה אומר אני, אז אתה כבר מתכוון לזה, אתה מתכוון לזה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, בכל מיני רואים מישהו שהוא חולה סרטן, או שלעד, או שהוא בתאונת דרכים, או ש... אני העליון, רוצה את הכל. כאילו, אני יכול להגיד כאילו שהוא בחר את זה? בוחר את זה? ברור. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם מישהו עוקב על ה... זה לא הוא, זה אתה בוחר, אני אקח אחריות. בסדר, אני בוחר את זה? אתה בוחר את זה. בסדר. עכשיו אתה בוחר את זה. תורה עכשיו את הפרחים, אתה בוחר את זה. אז אני רוצה להרגיש צער על או משהו כזה. למה שאתה מרגיש צער? אז אתה ככה אתה רוצה, מה הבעיה? אתה אלוהים, לא? אתה רוצה, אתה עושה. מה הבעיה? אני חושב שאם כאילו אחותי הקטנה, אני אקרא לה איזה משהו, אני אתחסקה לסרטן או משהו, יהיה לי צער בלב. אחותך הקטנה של מי? שלך. כן. אבל לא שלך כאלוהים. לא, שאני שאלה כאילו... אתה אומר, אחותי הקטנה, אבל אם אתה אלוהים, אז זה לא אחותי הקטנה. היא לא שונה מהשולחן. נכון. אבל גם אתה לא שונה מהשולחן. אם אתה אלוהים... אבל זה איזשהו מקום, התפיסה שלי. אם כשאתה פה, ואתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז מה זה אחותי הקטנה? זה אני. נכון. ובאיזשהו מקום שאני עדיין פה, גם יש לי איזושהי, כאילו, הבנה כזאת, שמה זה משהו? כאילו ש... הכל יש. אם אלוהים הכל כאילו שלם, יש גם את זה, וגם את זה, וגם את זה. בואו נמשיך, תסתכלו, מה אמרנו? אחרי שעשית את ההיפוך, וגם לפני, אבל בעוצמה אחרת, שימו לב. אחרי שעשית את ההיפוך, וגם לפני שעשית את ההיפוך, אלא שזה בעוצמות אחרות, יש לנו כמה נקודות מבט. נקודת מבט אחת אומרת, לא יודע. כשאתה פה, ומסתכל על הדברים מנקודת מבט של פה, לא יודע. טוב, רע, לא יודע. עכשיו. נקודת מבט נוספת אומרת, זה הכי טוב שיש. אני חווה שאני אלוהים. כי ככה אני רוצה. למה זה קרה? ככה אני רוצה. למה זה? ככה אני רוצה. נכון, לא, זה, נכון, זה מצב שאני זוכר שאני אלוהים. זה לא כאילו, אם אתה מסתכל מפה, בנקודת מבט מעוררת. זה לא רק מפה. כי אם אתה פה ומסתכל, אם אתה פה, אין שאלה. אם אתה פה ומסתכל מפה, אז אתה לא יודע. שום דבר לגבי זה. אבל אם אתה פה ומסתכל בחוקיות שלנו ומערבב את העניינים, אז אתה אומר, סליחה, אני זוכר שאני אלוהים. אני כבר יודע שזה אני ואני יודע שהייתי קודם פה, אתה כבר יודע משהו. ואז אתה אומר, הכי טוב לי. למה? זה מה שאני רציתי. עכשיו, אם קורה לך רע, אתה עוד יותר שמח.
למה אתה עוד יותר שמח? כי אתה עוד יותר חווה את האגו. אתה אומר, אני כאלוהים עושה ככה. ככה אני רוצה. אני לא כפוף לך. למה זה קורה? כי ככה בא לי. ככה אני רוצה. כאילו ממש חותכים אותך, אתה חווה ככה אני רוצה. אני כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה. ככה אני רוצה. דמיין את העוצמה של החוויה. כאילו, אני רוצה את זה. ככה. ואז אתה אומר, אבל למה שאני ארצה את זה? כי ככה אני רוצה. אני אלוהים, ככה אני רוצה שיקרה. אבל זה אתה יכול להגיד רק... אם אתה בטוח שאתה אלוהים. לא, שאין לך את ההיפוך. לא, ככל שאתה יותר בטוח שאתה אלוהים, ככה אתה יותר יכול להזדהות עם מה שאמרתי. אני מבין מה שאתה אומר. ככל, רגע, אני אחדד. ככל שאתה יותר בטוח שאתה בתוך חלום, ככה אתה יותר בטוח שאם קורה משהו בחלום, זה אתה רוצה את זה. ככל שאתה יותר בטוח שאתה הבימאי, אז אתה יותר בטוח שמה שקורה זה כרצונך. ככל שאתה יותר בטוח שאתה מושך בחוטים, אז אתה... זאת אומרת, אני הבנתי לך כאילו שתי דברים. זאת אומרת, ככל שאני יותר כאילו מבין שזה חלום, או שאני יותר... ככל שאתה יותר יודע מה קורה פה, ומבין שזה אתה בכלל, אז זה אחד, שאתה יכול יותר להתקרב, אבל יש את המשהו המוחלט, שאם עברתי היפוך, עברתי היפוך, היפוך זה עניין של עוצמה. לא תוך חוויה, רק בעוצמה אנשוכית. הבנתי. אבל אני יכול להיות גם לי כאילו... עכשיו סתם, אני יכול כאילו במקום כאילו היפוך, גם שתהיה לי הבנה. כאילו להתקרב יותר ויותר ולהזדהות. היפוך פירושו הבנה. מה זה היפוך? הבנה. כהבנה שלמה. יש הבנה, עוד הבנה, עוד הבנה, עוד הבנה. יש הבנה שלמה. יש כאילו עוד... תגיד, אתה אוכל, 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 סיימתי. אבל ההיפוך הזה זה כנוסים שני רבים, כשאמרו או שזה כאילו גם איזה לבוש ו... לא, ביופי, תראה. פרקטית, אני כאילו נעלם? כן. כן? אתה לא מסוים, זה כאילו שזה לא עוד לבוש. עכשיו בוא נתקדם. כן, לא, זהו, סופי, כאילו סגרנו, אתה מבין? זהו, זהו. עכשיו בוא נמשיך, עכשיו סתכלו. אז אמרנו, עכשיו כשאתה... אז עוד פעם נתחיל. אחד, זה אתה לא יודע מה אתה חווה. כשאתה פה ומסתכל... כשאתה פה ומנסה להסתכל על העולם הזה דרך העיניים של פה, אז אתה לא יודע שום דבר. אם אתה מסתכל רק לשם, אתה לא יודע שום דבר בכלל. אתה מסתכל, אם אתה פה ויודע משהו ומסתכל דרך פה, אתה לא יודע. עכשיו, אבל אם אתה מתחיל לדעת משהו, אתה יודע שזה אני רוצה את זה, אני רוצה את הכל, כי אני מהווה את הכל, אני עושה את הכל. זה סופר אגו. אני מהווה את הכל, כאילו, מה... אני רוצה את זה. רגע, ואם רע לך, אז זה עוד יותר טוב לך. למה? ואז גם החיים פה, אתה אומר, איזה טוב שבראתי את העולם. כי עכשיו אני, אם הייתי פה, תראו, מהצד שאנחנו מסתכלים לפה, אין שאלה למה בראתי את העולם. מהצד שאני פה, אין שאלה למה בראתי את העולם. עכשיו, מהצד שטוב לי מזה שבראתי את העולם, תראה איזה טוב שבראתי את העולם. אם הייתי פה, אם הייתי רק פה, הייתי חושב שאני אלוהים, ולא הייתי יודע שאני אלוהים, אז מה זה שווה? עכשיו בראתי את העולם, מה? לא הייתי פה מתאר אותי. כן, אני אלוהים, אבל אני לא יודע שאני אלוהים. עכשיו אני פה, ואני אלוהים, אני יודע שאני אלוהים, ויש לי אין סוף זמן ואין סוף מקום לחוות שאני אלוהים. אתה יודע, זה טוב זה? כאילו, מה זה שווה שאני בשלמות ואני לא יודע? אז אני אבטר טיפה על השלמות, ועכשיו אין סוף שלמות. אני מוכן טיפה להיות בפחות שלמות, אבל עכשיו אני יודע שאני בשלמות. אין סוף זמן, אין סוף מקום. אלא מה הצרה? הצרה היא שיש גם את ההיפוך. זאת הצרה. עוד פעם, תלוי מאיפה מסתכלים. כי מפה אין שאלה, מפה זה טוב מאוד, ומפה זה רע מאוד. מה ההיפוך? ההיפוך אומר, שימו לב, כשאתה זוכר שאתה, כשחזרת שהכל, הבנת שהכל אחד. ואתה לך שום שאלה, חזרת. עכשיו, אתה מסתכל אחורה, אין לי שאלה. אפילו. אתה משתתק. עכשיו קורה לך משהו רע, ואז אתה אומר לעצמך, למה זה קורה לי? אז תשובה אחת אמרנו, ככה אני רוצה. וואלה, ככה אני רוצה, זה כיף, אני אלוהים. אבל יש גם את התשובה הפוכה, שאומרת, אבל למה שאני רוצה כזה דבר? כאילו, למה שאני רוצה כזה דבר? כי אני אלוהים, אני רוצה לדעת שאני אלוהים. ומצד שני, כן, אבל למה שאני רוצה לדעת שאני אלוהים? מה זה נותן לי? שום דבר. אז אתה אומר, בעצם דפקתי את עצמי. כי היה לי הכל מושלם, כל כך מושלם עד כדי כך שלא ידעתי שזה מושלם, ואני ברוב טיפשותי, כאילו, סתכלו.
כי מהצד שאתה חווה שאתה המלך, אתה אלוהים, אתה אומר, איזה צעד חכם עשיתי, איזה קטע, איך עלה לי הרעיון שהכל היה מושלם, ולא ידעתי שזה מושלם, ופתאום עכשיו בא לי רעיון לעשות מעצמי. אתה אומר, המנגנון שלי כל כך טוב, המנגנון הזה הוא כל כך טוב, שהוא יצר משהו שיוכל לחוות אינסוף טוב. וואה, טוב ומתיר. כן, אתה אומר, למען מטרה טובה, כי אם טוב לך, אתה אומר, תראה איזה, אתה אומר, כאילו, ה-DNA, החומר הבסיסי, תראה איזה טוב הוא. נוצר עכשיו אינסוף טוב מהמקום הזה, למה? כי אני עכשיו יכול אינסוף זמן לחוות שאני מלך. אבל אז אתה מסתכל גם על הצד השני, אני אומר, כן, אבל מהצד שהכל מושלם, למה אני בכלל צריך לחוות שאני מלך? מה זה נתן לי? עכשיו יש לי רע, וכל הזמן רע לי. כי נכון שאני יכול לחוות שאני מלך, אבל גם כל הזמן יש לי חיסרון. ואז אתה אומר, אז אתה בעצם קולט באיזה מצב גרוע אתה. כי אתה אומר, זה לא אני החלטתי לברוא את זה בכלל. סוג של הכחשה עצמית, תראו. מהצד שאתה חווה שאתה המלך, אתה אומר, איך אני אוהב את עצמי? כאילו אתה, כאילו אתה כאלוהים. איך אני אוהב את עצמי כאלוהים? כל הכבוד לי כאלוהים. איך אני אוהב את המציאות? מלא אהבה עצמית. אוהב, איזה כיף. אבל מהצד שאתה אומר, רגע, אבל אם הכל היה לי מושלם, מה הייתי צריך את הכאב ראש הזה? עכשיו בכל דבר יש לי פה חיסרון, יש חיסרון כזה. נכון שאני יכול לחוות שאני מלך, אבל אני גם יכול לחוות רע. אז אתה אומר, תראה איזה עסק בי זה, שאני כאלוהים, המצב כל כך גרוע, שהיה לי מושלם, לא הספיק לי, עכשיו דפקתי את הכל. זה כמו שאומרים, ניסית לשפר, וזה דפקתי. אפילו אם זה אם, המצב שהיה מושלם, אולי היה טוב, אז דפקתי עצמו, כדי שיהיה רע. אבל לא, הקטע הוא שאתה כאילו חווה את שיא הרע בעולם. אין רע גדול מזה. אין רע גדול מזה. למה אין רע גדול מזה? שזה גם טוב לרע. למה? כי אם אין רע לא, הוא אומר, אולי יהיה לי טוב. אבל אם אתה יודע שאתה כאלוהים, דפקת את עצמך לתמיד. אין רע גדול מזה. זאת אומרת, אני כאלוהים, יש לי את כל הכוח בעולם, מושלם לי, ואני מצמצם את עצמי, דופק את עצמי משל שום דבר. אילו, זהו. ואני לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. למה? כי אני רוצה, ואני לא יכול לעשות נגד מה שאני רוצה. כאילו, אני כאלוהים דופק את עצמי, בורא את העולם, בורא את עצמי, יוצר לעצמי רצונות, חסרונות, אין סוף זמן, אין סוף מקום עונש. אתה יכול להגיד, זה אין סוף זמן, אין סוף מקום טוב, אתה יכול להגיד, זה אין סוף זמן, אין סוף מקום עונש, רע, כי יש בכל מקום, בכל מקום, יש חיסרון. אני כאלוהים מצמצם את עצמי, וזה לא נותן לי כלום. כלום זה לא נותן לך בתכלס, בסוף זה לא נותן לך שום דבר. אתה נחת חלה של האחריות, חלה את הקיום. אבל הייתי פה כבר היה מושלם, מי צריך את הקיום הזה? לא זכר את זה אבל. מה? לא זכר את זה שזה מושלם. אתה אומר, אני לא צריך, מה אני צריך את כל הברדק הזה? מה זה נותן לי? אבל אתה לא יכול לעשות שום דבר. כי אתה כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה. מה אתה יכול לעשות? אז אתה אומר, תראה איזה מנגנון מחורבן, שאני כאלוהים, כל כך גרוע, זה שיא עצמית, אין שנאה עצמית גדולה מזו. יש לו פיצול. מה? יש לו פיצול אישי. לא פיצול, יש הכל, אלוהים זה גם הכי טוב, גם הכי רע, וגם הכי לא טוב ולא רע, וגם הכי גם טוב וגם רע. עכשיו, אני מסביר אותו. אז תסתכלו, אז אתה אומר, אני כאלוהים, אני כאילו, שאתה אומר, אני, אתה מתכוון, יש, שאתה חושב שאתה המלך, תסתכלו, ואני גם אומר, אני. אם הוא מתכוון לפה, מה אתה חושב על עצמך? לא יודע. אם אתה חווה שאתה המלך, מה אתה חושב על עצמך? אתה אומר, אני גם אלוהים, גם צמצמתי את עצמי, גם יודע שאני אלוהים, גם טוב לי, גם הכל. ויש את הצד ההפוך שאומר, שאתה אומר, אני, מה אתה מרגיש? הציע רוע. הציע זה, אתה אומר, תראה, כאילו, אני כאלוהים, תראה מה עשיתי. כאילו, מה אני עושה לעצמי? כאילו, מה אני עושה? זה אחר, מה? יש את ה... יש את הלא יודע. יש את הכי טוב. יש את הכי רע. יש שם את הביטוי. ויש את המצב של כולם. גם טוב לי, גם לא טוב לי, אני גם רוצה את זה, אני גם לא רוצה את זה, אני גם שרים את זה, אני גם שרים את זה. שזה השתקפות של שני ההיבטים. שהם השתקפות של הלא יודע. כאילו, כל הלבטים, נגיד בן אדם חולה, אומרים לו, זה טוב לך או רע לך, אז הוא גם חושב שזה טוב. בסוף הוא גם חושב שזה טוב, הוא גם חושב שזה רע. אז, אבל זה השתקפות של הכי טוב, הכי רע. וזה השתקפות של לא יודע. אז אתה אומר, טוב, אז זה הכי טוב או הכי רע? אני מלך או עבד? לא יודע. אבל בלא יודע, הגעת על השתיקה. עכשיו שים לב. כשבן אדם מביא, כשבן אדם חווה את צי הרוע,
הוא מגיע לאחדות, וכשהוא חווה את שיא הטוב הוא מגיע לאחדות. למה? בוא נתחיל בשיא הטוב. כשבן אדם תמיד חווה, אני המלך, זה כרצוני, זה כרצוני, זה כרצוני, זה כרצוני, זה כרצוני, בסוף כל כך טוב לו, עד כדי כך ש... הוא לא יודע שטוב לו. נכון. כאילו, כי כדי לדעת שאתה המלך, אתה צריך לסבול קצת, אחרת מה... אז אני המלך, אז מה? כאילו, אין כבר שום משמעות לאני המלך. זאת אומרת, אם אתה כל הזמן טוב לך, אז מה אתה מרגיש? לא יודע. כאילו, אין לך למה להשוות את זה. אבל, אם, אבל, אבל גם אם רע לך, זה מביא אותך ללא יודע. כאילו, אם אתה תמיד טוב לך, אז מה אתה מרגיש? לא יודע. אבל אם תמיד רע לך, זה גם אתה מגיע ללא יודע. קודם כל, כי תמיד רע לך, אז אתה כבר לא מצפה לשום דבר. בוא נחד את זה, אתה לא מצפה לשום דבר. כי אם רע לך, אתה אומר, אולי משהו יקרה. אולי יקרה נס. אולי איזה מלאך יעזור לי. אולי אלוהים יעזור לי. אולי משהו. אבל אם אתה מבין שאתה אלוהים בכבודך ובעצמך, עכשיו מצמצם את עצמך ועושה לעצמך רע לתמיד.